שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20, משאל עם 5.5 כמו תמיד, שואלים את העם ולא את הסוקרים ולא את המבקרים ולא את הפרשנים, לא את המטרפון, אנחנו רוצים לשמור את הכל של העם באמת, זה הכל שחשוב לנו, המדויק והאמיתי. הפעם סגר לילי, עכשיו לראות תחלואה, אנחנו כמובן נמנים אחר, ובקרותיים נעשה כבר את הסגר הלילי שלנו כנראה, והאם העם שמח, האם העם רוצה בסגר הלילי, הוא מאמין בו, הוא יכול לעזור, הוא בעדו, אולי הוא מתנגד, הוא לא חושב שהוא לא יעזור, וחבל לסגור ו... להקשות עוד על האזרחים בכלכלה, כן או לא סגר לילי, מה העם חושב? משאל עם, מתחילים! ואנחנו פה עם דור הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומכם, עודד? אתה פוחר פה במגלוגלג, מה זה? המגולגלה אורח בקרמל. איזה מעלה אורח, מה אני? תקשיב רגע בדבר קטן, יש עוד מעט סגר לילי מכמה ימים, נכון. אמת. אני שואל אותך אם זה אתה בעדו, אתה נראה שזה יכול לעזור, אתה בעד הסגר הלילי הזה, או שאתה חושב... אני מאלו שטענתי שמההתחלה לתת סגר אחד שהוא רציני. אמנם היינו נפגעים קצת, אבל זה היה מפסיק וזהו, ולא חוזר. אז אתה בעד הסגר הלילי או לא? עכשיו זה כבר, אתה יודע, עניין של יותר סטטיסטיקות, יותר עניינים. עכשיו לסגור סגר לילי זה לא משהו, אני לא מאמין בזה. אני מאמין שאם אתה... לא, אני מאמין שאם יהיה לך בום, אז בום, אין בעיה, לפני חנוכה לעשות סגר לילי. אבל קטנים זה לא רציני. לא. או שעושים או שלא עושים. או שלא עושים או שלא עושים. הסגר לילי, למרות עלייה בתחלואה, לא תעזור, אתה לא בעדו. לא בדיוק בעדו, לא. לא. למה שכן, אולי המלאווח זה התרופה לקורונה, איך תדע? אולי מלאווח... חוויה קולינרית. אתה בדקת שמישהו אוכל מלאווח אצלך לא חולה אף פעם בכל אורן, נכון? כן, חד משמעית. אתה יודע מה? אני מרגיש שאתה צודק. יכול להיות ש... תבדוק אותם אם יש להם חולה קורונה. אין, עכשיו אני תכף איתם. בקיצור, אם יש לנו... רק תגיד מזונות. וזה קשר, אני יודע שזה קשר. כן, ברוך השם. אז אנחנו... אתה לא בעד הסגר הלילי? לא. הוא לא בעד. אתה יודע מה? נלך לשואל הבא. תהיו בריאים. תגיד לי, אז אתה נגד הסגר? אתה אומר שלא יעזור. לא, שיהיה. שיהיה? אתה בעדו. אתה בעד הסגר הלילי שיביאו שירד הסגר. אין ברירה. נכון. והיהודים והערבים, מה אמרת? היהודים הם... הערבים הם זבל, היהודים הם חרה. הם לא שומרים. אני אוהב את הפיוטים שלך. אתה יודע, זה כואב, אתה מדבר פיוטים. זה כואב. זה כואב, אני כואב לי. עכשיו, תיזהר מבנט. נעלך עם הערבים ולא עם בנט. זה נבלה הכי מצריח. אל תיתן לנו ככה, אתה מרגש אותי עם כל הדברים. זהו. לחם ערבי לא איתו. אל תיתן ככה. אני הייתי, אני נולדתי ליכוד. אני ביבי, אני אגיד לך דבר, לא ברמקול. לא, תגיד, תגיד. הוא זרק אותי מהעבודה. כן. אחים עופר. זרקו אותנו, והוציאו אותנו מפנסיה. 50 שנה, מגיל 15, שנינו ימיים. הבנתי, וואי וואי. הוא תל אביב, ואני מחליסה, מחיפה. וואי וואי וואי. אני אוהב אותו, אבל בשביל עם ישראל הוא עושה את החול. וזה חשוב. זה לגדול, איתך. סגר טוב, זה חשוב, זה מה שיש לנו מלכדימה. אנחנו עם טליה. שלום, טליה. שלום, שלום. מה שלומך? היום מצוין. מה קורה בתל אביב פה בשוק? תסתכל איזה חגיגה יש פה. איזה חגיגה? כמה צבעים. יפה, יפה. כמה אנשים. נכון, נכון. השוק מלא. שאלה פשוטה. כן. מתחיל אותו סגר לילי. לילי. שמעת. כן. את בעדו או נגדו? יכול לעזור לך תחלואה? זה חשוב? כן. כן. כן? זאת אומרת שאין מה לעשות, צריך לעשות סגר לילי. אני בעד. אבל לילי, לא כללי, זה כזה נשתיים, נשתיים זה, כמו שאימא שלי אומרת. הם מתכוונים לחגיגות של חנוכה. לא רוצים שיהיו מסיבות בחנוכה. בדיוק, זאת הכוונה, נכון. ואין ברירה. אני בעד. כן, לא מפחדת. אני מפחדת, אני לא אלך. אבל מי שרוצה. אבל ככה יכולת לראות אולי את הנכדים, איזה מסיבה כזאת בחנוכה, לא מתאים. הנכדים רואים אותם, בלי חנוכה. לא, אני רואה אותם, נפגש איתם. כן, יופי. גר בתל אביב, נכון? לא, גרתי בתל אביב, בראשון. עכשיו את בראשון. מה עשית בחיים? מה מקצוע? הייתי שמאית. או, את רואה את האוטו, את הבית, רואה כמה... לא, של רכב, של תחולה של דירות. יפה, כל הכבוד. כן. אז את אומרת שיאללה, סגר זה חשוב ושיהיו את התחולה. נכון, נכון. נותן לך תליה, אמרת דברים מאוד ברורים. תודה. מאוד יפה, תודה רבה. תודה לך, ביי. רסן, מה שלומך רסן? תודה אחי. איך אתה מרגיש? מה, אתה בשוק פה בחבר'ה? אני בו, יש לי 4 בסטות בשוק. 4 בסטות? כן. של מה? אני יודע, יש לי לחיות. לא, אבל מה אתה מוכר? בירות, ירוקות. בירות וירקות. כן. תשמע רגע, אתה יודע שאיך לתת אותו סגר לילי. נכון. זה התחלואה שעולה.
אתה בעד הסגר הזה או נגדו? בעד. יש אנשים חולים, נדבקים, יש אנשים צערים, הולכים גם למות, מה שאני רואה בחדשות. אבל הסגר הלילי יעזור רק בלילה, הוא צריך סגר כללי. סגר כללי, אבל סגר כללי צריך לדאוג לשווקים, צריך לדאוג לעובדים. אבל הלילי לא פוגע בשווקים. כן, כן. וגם וגם. יעני, לפעמים היה סגר, בו אתה לא יכול לעבור מהשוק. מלא אנשים. לא ישביע, לא ישביע, לא ישביע. אז מה אתה בעדו? סתם לעשות סגר? לא, סתם לעשות סגר, צריך לעשות סגר מלא כמו בעם שעברה. כמו מרץ. אז לילי לא טוב? לא טוב, כמו מרץ. אבל לילי כמו פעם שעברה כמו מרץ, אז זה יהרוס את הכלכלה. בסדר, אבל לא היה חולים. לא יהיה פירות ירקות. יהיה, יש לי חנויות, אין שום בעיה, יש מוזכים עד הבית. אה, כן? אז אתה אומר שצריך כלכלי... כן. לילי זה לא יעזור. לא, לא. אתה צריך את כל הקופה. כן, הכל. תראה מלא אנשים, מפוצץ. אתה לא יכול לעבור. יש ימים בכלל. הבנת? בסדר, הממשלה מתפקדת? כן, הממשלה מתפקדת, ובמיוחד הרב דרעי. הרב דרעי? כן. הוא הכי טוב. הכי טוב. אתה תצביע בשבילו, נכון? אני מצביע בשבילו. כל המשפחה. אבל אני בונה אליו שיפסיק עם הרצות בתים. להרוס בתים, יעני. אבל ככה אתה עם דרעי. אני עם דרעי כל הזמן. לא, מי הם בכלל? לא, ולא רואים אותם בכלל. ויש גם כמה שרים באו בסגר הזה, שיחה על ביטול פלצנים. לא ראינו אותם לפני, למה יש בחירות, עכשיו התחילו לבוא. כן, צריכים לעמוד איתנו מההתחלה. לא יבוא בככה, כל אחד מזמין את השם. איך אמר פעם איזה זמר ידוע, לא לבוא רק לחתונות, גם לבוא גם ללוויות. נכון, זה אמת. יאללה, תודה רבה, כל הכבוד לך. אין בעד מה, כל טוב. תודה אחי. ואנחנו עם אופיר הצדיק, מה שלומך? בסדר גמור, עודד. אנחנו בחורף. אנחנו בחורף, אנחנו בחורף, כן. אופיר, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אני עובד פה ליד, בית קפה. אתה מוכר קפה? אני במטבח, מנהל מטבח. כמה אתה? אתה צעיר? 30. מה עושה בחיים? רק עובד מוכר קפה? זה היה תפקיד. קפה ומוזיקה. די-ג'יי. כן. מה, שירה יהודית? מה, משהו? לא, יותר אלקטרונית. אלקטרונית, לא חזנות. לא חזנות, לא, עוד לא. אולי אני אעשה כמוך וכמו עדן. אתה בדרך, תקשיבי רגע צדיק, אתה יודע שבגלל המצב של התחלואה הולך להיות פה אוטוטו סגר לילי. כן. אתה בעדו או נגדו? ממש לא בעדו. תסביר ותנמק וגם תפרט. לא חושב שיש לו שום היגיון, חושב שהוא נבע מכישלון חורץ, שוב, של הממשלה, בניסיון להקל, בניסיון להראות שעושים משהו, להקל על ה... לא. לא, למה שזה יעזור? גם ככה אנשים לא עושים כלום בלילה. למה שזה יעזור? אתה אומר, זה סתם, אני חושב שזה פוליטי, אני לא חושב שזה סתם. לא, אני לא חושב שצריך שום סגר. תמשיך כרגיל. כן. ולשמור על ההנחיות, צריך לשמור על ההנחיות. צריך להיות ילדים טובים, אבל לא צריך שום סגרים, ממש לא. להפך, סגרים הראו בכל העולם שהם לא מונעים שום דבר, רק עושים נזקים יותר גדולים. אתה אומר שאין שום דבר פה, לא קורה פה כלום. אני לא אומר שלא קורה פה כלום, קורה פה הרבה, אבל הסגר הוא ממש לא הפתרון, לדעתי, ולדעת רבים. ואמרת, חבר'ה, אני, סגר לילי, לא רוצה. לא מאמין. לא מאמין. פוליטי. פוליטיקה. 100%. תודה רבה לך, קרים, העומק הלב. תודה לך. בסדר, הכל טוב. מה אתה עושה בבעל בשוק? טוב, עובד פה 50 שנה. מה עובד? בית הירקות. הירקות, תגיד לי, משה, אתה יודע שיש לנו תחלואה, ובגלל התחלואה עכשיו רוצים לעשות סגר לילי אוטוטו. נו, תודה שיעשו, מה לעשות? אני בעד, אבל מה, אבל אם הם יעשו, זה טוב גם כן. זה טוב, אבל זה יעזור. טוב, יעזור. כן? יעזור. אתה חושב שזה כדאי, אולי צריך... תראו שזה לא כך משמיע, ולמה כאלה אנשים בלילה הולכים לצאת לבלות? נו, אתה יודע, לא יוצאים, שיהיה לנו סגר פעם אחת, שיהיה טוב. אז יהיה סגר, זה טוב, סגר אתה בעד. אין. הממשלה מתפקדת. נכון. אתה מפחיד מהתפקוד של הממשלה? כן. כן, משה? כן. האיש מאוד מפרט, אתה אומר, הכל טוב בערוץ. כן, מה אני אגיד לך? אתה מבסוט. מבסוט. יופי. מבסוט, טוב. תודה רבה לך, יקירי. ביי. Thank you.
חזר אצלנו לערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים, אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב הפעם על הסגר לילי, בעדו, נגדו, מה קורה איתך, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל. שושי, והסגר הלילי לדעתי לא במקום ולא לעניין. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אוקיי, אם כבר סגר, אז סגר כללי בשביל להעט את המחלה, אבל אם זה רק בלילה וכל היום אנשים מסתובבים... חסר משמעות. בולשיט. אז מה נעשה, לא טוב? אתם עושים? תמיד זה לא טוב, אבל אולי לטעם אחר זה טוב. לא אמרתי, אני שואל את השאלות, אני לא קובע. אני חושבת שזה לא מספיק בשביל למגר את המחלה, פשוט מאוד. אז עדיף לא לעשות, לא לעשות כלום. לא, אז עדיף לסגור לשבועיים, שלושה, יגיעו החיסונים, ואנשים יתחסנו, זה כל הסיפור. אבל לא לילי. אבל זה סתם פוליטי בינינו. הלילי זה פוליטי. זה לגמרי. כל הכבוד. שיהיה לך אחלה יום. גם לך, גם לך. מה שלומך? תודה. שמך בישראל? נעמי. נעמי, ואיך, מה את אומרת? את בעד הסגר הכללי הזה או הלילי? זה לא כללי, זה רק בלילה. לא, לא, לא. מדוע? אין טעם, זה סתם בולשיט. למה? אבל אנשים לא יפגשו, חנוכה, לא יראו, אתה יודע, לא ילכו לאירועים, ידליקו נרות. זה שהם ילכו לאירועים וכל זה והתקהלו, אין טעם. הם לא ילכו, אבל עכשיו יש סגר לילי. אז יהיה סגר לילי. אז בעדו? בעדו. אמרת בקום שאת נגדו. לא נגד, נגד הסגר, כי גם ככה הולכים. בוא נעשה סגר. יש סגר לילי, אוטוטו. את בעדו שיש, את אומרת, לא בעדו. אני לא בעדו. כי למה? כי זה סתם, כולם כבר הולכים, גם ככה הולכים, לכל מיני מקומות, ונוסעים באוטובוסים וכל... אם יש סגר לילי, לא יכולת את מהעיר, שורו בבית. היה סגר והלכו. את אומרת, כל הסגר זכרת לא עושה. בדיוק. כללי, לילי, זה לא עובד. בדיוק. סתם. כן. אז מה נעשה? התחלואה עולה, מה נעשה? שיעשו סגר כללי. מה זה אומר? הרמטי. כן, בדיוק. מה זה? פעם הראשונה. זאת אומרת שגם פעם שנייה לא עבד. פעם שנייה ואנשים הלכו. אז מה נעשה סגר כללי שילכו עוד פעם? את אומרת שזה לא עובד, למה את אומרת סגר כללי? גם הכללי לא עובד. כבר לא יודעת מה לחשוב. אז תגידי, את עושה כללי, לילי או ביתי? כללי, כללי. את עושה כללי? כללי. את נגד סגר לילי? כן. סגר ביתי? לא. גם לא ביתי? לא. ותגידי, סגר מטבחי, את בעד? מה זה מטבחי? שרק, כאילו, אסור כאילו לצאת מהמטבח. לא, מה, זה שטויות. לא, אני רציני, עכשיו רוצים... לא, כי הבישולים גם מעלים את זה. לא, לא, לא. אז לא ביתי, לא מטבחי, ולא כללי, רק כללי הרמטי. בדיוק. כללי כולם, ללא יוצא מן הכלל, לא יוצאים מהבתים. כן. כן? גם לסגור אותה לסופרמרקטים? לא, לא. סופרמרקטים לפתוח. חנויות לפתוח. תגיד לי, בסדר רכבי את בעד? שלא יצאו מהמכוניות? לא. למה? אין ברירה. זו כן שייצאו במכוניות. כן? אז לא, את לא נגד זה. לא. רק הסדר הכללי את בעד. בדיוק. את לא נגד לילי ונגד זה, אתה יודע. אז מה סיכנו? סגר כללי בסדר, שאר הסגרים לא טובים. בדיוק. כל הכבוד לך, אני מודה לך, את שכנעת אותי. שלום, מה שלומך? מה איתך? רגע, שנייה. מה קורה, מה שלומך? מצוין. שמך בישראל? אתי. אתי, את בעד סגר לילי, התחלואה עולה. למה לא? כי אם אני ארצה להיפגש עם הילדים שלי, עם הנכדים שלי, עם החברים שלי, עם כולם, אני יכולה לעשות את זה במהלך היום. ואז זה לא אומר, זה לא תופס הסגר לילי. זה סתם, זכרת, זה לא יעזור. סגר לילי, מה, למה? להיות בשבע בערב, עד שבע בבוקר בתוך הבית? עד חמש. עד חמש בבוקר? במהלך היום אני לא יכולה להיפגש עם אנשים? יכולה, אבל לא בלילה. מה ההבדל? להדביק או להידבק במהלך היום אני לא יכולה? בלילה רוצים לעשות מסיבות, אתה יודע, חנוכה, מדליקים נרות, מפגשים. אפשר לעשות את המפגשים של החנוכה גם במהלך. לא מדליקים נרות בצהריים. אז תעשו סגר שמונה ימים. מלא. מלא. את לא בעד הקטן, בעד הגדול. לא, בעד הגדול. כן? את בעד סדר כללי, לא בעד סדר לילי. לא בעד. כללי כן, לילי לא. כללי, כללי כן, במהלך השמונה. כללי זה הורס את הכלכלה, בלילי זה מאפשר לכלכלה לצמוח. אז צריך, אי אפשר לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה. או הבריאות שלנו וצריך לשמור, או ולשלם קצת מבחינה כלכלית, או לפתוח. תגיד, את בעד סגר שכונתי? זו בעיה, כי אם אתה עושה סגר שכונתי לגמרי, ואין לך שם הקהילה, אתה צריך לעזור לבוגר, למבוגר, אתה צריך להיות, לדאוג גם למבוגר שלידך ולמוגבל. בסגר זוגי? זה לא עובד, אה? סתם. טוב, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. את ראית שהתחלואה עולה ועכשיו רוצים לעשות סגר לילי. את בעד סגר לילי? אני לא בעד. מדוע תסבירי? כי קודם כל המסעדות, הברים, בתי קפה, הכל סגורים בלילה. הבנת. איזה מסיבות יהיו? אין בלב הכי, אבל לא, כל ההתכנסויות במשפחה, ליקו נרות, דברים, זה אולי מסוכן. גם ביום זה מסוכן.
לא בעד. לא בעד, בכלל לא. כאילו הסגר שם לא יעשה כלום. יותר. לא יעשה כלום. שום דבר. אבל לדעת, אולי זה יעזור לכלכלה, כי אם לא יהיה סגר, יהיה כללי, אז ירוץ את הכלכלה. אם יסגרו, יעשו סגר כללי, בכללי, ביום ובלילה, התחלואה תרד. כן? זה הפתרון. זה הפתרון. זה לא לפתוח פה ושם איפה ואיפה. סגר כללי. טוב, אני מסכים איתך אולי בחצי, לא, אולי לגמרי אפילו. כן. כל הכבוד לך. כן. תודה רבה לך. בבקשה. שלום לכם, שלום. מה שלומך? איך קוראים לך בישראל? קוראים לי בישראל שאהין חאג' יחיא, אני מטייבה. היידי טייבה! תגיד לי, אתה... הפועל טייבה, תגיד, צדיק, אתה בעד סגר לילי? כן. מדוע, תסביר? מדוע, כי יש לנו פה קודם כל, איזה דוכן עסק, ואנחנו סבלנו קשות בסגר הראשון. אני מקווה בשביל עם... אז הלילי לא עושה לך את העבודה? לא, עושה לי את העבודה, אני אסביר לך גם למה. תסביר. הסגר הלילי ימנע לי סגר עתידי. אמרו שזה חרטה, מה זה עדתי? זה לא יעזור כלום, אבל אף אחד שנוצאים על הלבד. לא חרטה, כרגע אנחנו סבלנו, ואנחנו בקשיים כלכליים בגלל הסגר הזה. עכשיו אם יהיה לילי, אתה אומר, זה יעזור לך מאוד גם הלאה, שלא יהיה כללי? כן, אני מסתכל, אני להבדיל מאנשים אחרים שמסתכלים מתחת לרגליים שלהם, אני מסתכל קדימה. וזה יעזור להם קדימה, ועכשיו גם זה יפצץ לאנשים בבוקר יצאו לבלות, בערב ילכו לישון. אני לא חושב שאנשים קמים בבוקר לבלות. אנשים קמים בבוקר לעבוד. לא, יכולו אבל לקנות, לעשות קניות. כן, אין מה לעשות. אז תקשיב, יש בזה משהו, אבל אני מקווה בשבילנו, בשביל כולם, רק בריאות, ושלא נגיע לעוד סגר. איך טייבה? יש שם תחלואה בטייבה? טייבה היא בסדר גמור. מה זה? עיר צהובה, לא אדומה. לא אדומה, היא צהובה. בדרך לירוקה, שמעתי. כן, בעזרת השם. אתם לא, כי אתם בסדר. לא צריך סגר שכונתי. לא, לא, לא. לא צריך. ממש לא. כי, תודה רבה צדיק, כל הכבוד. בעד סגר לילי? כן, אני בעד. אם זה יעשה סדר, אז כן. זה ישפיע, זה יעזור עליי. מה זה? בלילה בלב אחד שלו. אני לא חושבת שזה כזה ישפיע, כי גם אם זה בבוקר, גם אם זה בלילה, זה מתפרץ, אבל אי אפשר לדעת. בעליך הם אבסורד דווקא מזה. זה טוב. אני לא חושבת שזה כזה יעזור. כאילו, זה ימנע... זה בבוקר ללילה. אם יש קורונה, אז יש גם בבוקר, גם בלילה, גם בערב. אמרו שהחיידק בלילה יותר חזק. אני לא חושבת, אני לא חושבת. זה לא כזה משנה. לא משנה. לא, העסק שלי עובד בבוקר, אז... זה לא יעזור העסק, את לא בעדו. אני לא בעד, לא. אם כבר אז הכל. נכון, אם כבר אז הכל, אם לא, אז לא, עדיף להמשיך רגיל, לשמור על עצמנו ונמשיך. את מטייבה, נכון? מטייבה. רואים עלייך. כן? כן, רואים. סתם, סתם. דודי! מה אתה עושה פה? אני, המשרד שלי לא רחוק מפה. משרד למה? משרד הוצאה לפועל, חקירות. אוי ואבוי, למה? מה קרה? אנשים לא משלמים את הכסף? לא, אנשים באים אליי שאני אעזור להם. הוציא כספים שלא קיבלו. שלא קיבלו, ואנשים שמסתבכים, אנשים שיש להם בעיות, יש להם בהוצאה לפועל הרבה תיקים, אני מסדר אותם. מה, אתה שולח אנשים ככה אפורים שירביצו להם מכות? לא, חס וחלילה. מה, לא, רגיל, לא. לא, לא עובדים אנחנו בדברים האלה. לא, חס ושלום, תגיד לי רגע, שנייה. באים אליי, אני מגיש להם בקשה לבית משפט. כאילו חוקי כזה. חוקי, בטח חוקי. אני עובד עם עורך דין צמוד. ברור, כמובן, אני רוצה ככה, לא, אני רציני עכשיו, זה לא זה בכלל השאלה שלי. מאור התחלואה שעולה, יש עכשיו סגר לילי, אתה בעדו? אני, אם התחלואה כזו גבוהה, 2,000 זה עוד קצת. אם 4,000, 3,000, אני בעד הסגר. אתה בעד? בעד. כן. אתה אומר שזה יכול לעזור על הלילי הזה. יכול לעזור. התחלואה יכולה לרדת קצת. אבל מה יהיה אחר כך? עוד פעם יפתחו, ועוד פעם התחלואה תעלה. אז מה יהיה חיסונים? יגיעו חיסונים? אני לא מאמין בחיסונים האלה. זאת אומרת, לא מאמין. מה שאתה לא מאמין? אני עוד לא הוכיח את עצמה. לא, עכשיו עוד לא התחילו, מה? טוב, שתוכיח את עצמה, ואנשים יתחסנו. אתה תתחסן? אני לא בין הראשונים. למה, למה? למה? פחד. נבדוק את השטח, נראה איך ה... אתה לא שפה ניסיונות, אתה אומר. או, בדיוק. אז אתה אומר, סגר לילי יכול לעזור, אבל לא מי יודע מה. אולי צריך כללי לגמרי. כללי לגמרי, אנשים ימותו מרעב. אז עדיף לילי שלא ימותו מרעב, אבל זה יעזור קצת. אם יהיה בכלל. אם אתה סוגר את השוק הזה, למשל... היה סגור תקופה ארוכה. לא טוב, לא טוב. לא היה טוב. אנשים לא היה להם מה לאכול פה, הפגנות. אבל אחד יותר פרנסה יבוא, הוצאה לפועל יותר. אין כסף לשלם. תבין, כשיש סגר, אנשים יותר לחוצים, באים עליך שתוציא להם. אני אעזור להם ברצון, אבל אין להם כסף לשלם לי, אז אני אעשה להם את העבודה.
פשוטת רגל למשל, האגרה היא 1,600 שקל. תוציא למצל לפועל. לא, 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 זה לא הולך ככה. אם היה אפשרי, אם הייתי יכול לעזור יותר, הייתי עוזר יותר. אבל מה שקורה, האגרה היא כזו גבוהה, למשל, בן אדם רוצה להגיש בקשה לפשיטת רגל. היום זה חדלות פרעון. אבל האגרה של זה, 1,600 שקל. אין לו כסף, אז הוא לא, אז הוא, טוב, אז הוא לא נשאר. הוא עושה. הוא פושט, הוא לא פושט. הוא לא עושה. תן את הצדיק גדול, תודה רבה, כל הכבוד, תודה רבה. מה קורה? מה קורה? מה שמוך, שמך בישראל? דניאל. דניאל, אתה יודע שיש סגר לליות אותו? כן. בגלל התחלואה שעולה, אתה בעדו, אתה בעד הסגר? אני אגיד לך מה, זה בגלל ההטלף, שהוא רק בלילה תוקף, אז ככה המחלה באה מהטלף, אז היא תוקף. אתה די רציני, בחייך, הסגר לי יעזור? לא, איזה יעזור? מה, נגיף הולך לישון בלילה, כולם נפגשים, כולם... להפך, הוא ער בלילה, בגלל זה עושים סגר. הכל שטויות, עובדים עלינו בעיניים, הגיע הזמן שנתעורר, אין כלום, אין תחלואה, ממציאים מגפה בבתי חולים ובתקשורת, הגיע הזמן שכולם יתעוררו. מה, אתה רואה אנשים מתים, מה זה סתם? אין, אל תאמין, אל תאמין. מה זה? אני גם מכיר הרבה אנשים, הרבה סיפורים על משפחות של אנשים שלא באמת מתו מקורונה וחייבו אותם לחתום שמתו מקורונה. יותר מזה, אני אלך איתך גם, יש להם כסף. הציעו להם גם כסף. רק שתגידו קורונה. תחתמו שמת הבן אדם. אין כלום, אין כלום. יש משהו, זה לא מה שעושים מזה. זה שפעת רגילה שעושים אותה מגפה כביכול, אבל זה לא מגפה. באמריקה נפטרים סתם אנשים? שומע, אני אגיד לך כזה דבר. בגלל שהכל, הרוב הדברים סגורים, אנשים נפגשים אחד עם השני יותר ממה שהיה לפני. כביכול מחלימים 99.5 מהמגפה ודוחפים אותנו לחיסון, שאלוהים יודע מה יהיה בו. אתה נגד חיסון, נגד הסגר. נגד הכל, נגד הממסד, נגד הממשלה, נגד כל... לא נגדי אבל. לא, חס וחלילה, אתה אמרת לי להרים ידיים והרמתי. יפה, אתה רואה שאתה בעדי. אני אומר לך, עודד אמר לא להרים ידיים עכשיו. לא להרים ידיים. לא להרים ידיים. יאללה, כדור. כולם צריכים להתעורר, כולם צריכים להתעורר. כולם צריכים להתעורר. קמתי בחמש וחצי לנץ. חשוב. טוב, יקירי, תודה רבה לכם. אנחנו מחזירים את השידור לכמה שניות. עכשיו אנחנו נעשה שקלול של כל התוצאות ששאלנו, ועוד כמה שניות יקבלו תשובה סופית משוקללת. מה תל אביב חושבת? היא בעד סגר לילי או נגד? מיד התוצאות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו. חזרתנו לערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם ולא עם הסוקרים, אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב הפעם על הסגר לילי, בעדו, נגדו, מה קורה איתך, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל. שושי, והסגר הלילי לדעתי לא במקום ולא לעניין. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אוקיי, אם כבר סגר, הסגר כללי, בשביל להעט את המחלה, אבל אם זה רק בלילה וכל היום אנשים מסתובבים... חסר משמעות. בולשיט. אז מה נעשה? לא טוב? סתם עושים? תמיד זה לא טוב, אבל אולי לטעם אחד זה טוב. לא אמרתי, אני שואל את השאלות, אני לא קובע. אני חושבת שזה לא מספיק בשביל למגר את המחלה, פשוט מאוד. אז עדיף לא לעשות, לא לעשות כלום. לא, אז עדיף לסגור לשבועיים, שלושה, יגיעו החיסונים ואנשים יתחסנו, זה כל הסיפור. אבל לא לילי. אבל זה סתם פוליטי בינינו. הלילי זה פוליטי. זה לגמרי. כל הכבוד. שיהיה לך אחלה יום. גם לך. גם לך. מה שלומך? תודה. שמך בישראל? נעמי. נעמי. ואיך, מה את אומרת? את בעד הסגר הכללי הזה או הלילי? זה לא כללי, זה רק בלילה. לא, לא, לא. מדוע? אין טעם, זה סתם בולשיט. למה? אבל אנשים הבאים לא יפגשו, חנוכה, לא יראו, לא ילכו לאירועים, ידליקו נרות. זה שהם ילכו לאירועים וכל זה והתקהלו, אין טעם. לא ילכו, אבל עכשיו יש סגר לילי. אז יהיה סגר לילי. אז את בעדו? בעדו. אמרת בקום שאת נגדו. לא, לא נגד, נגד הסגר, כי גם ככה הולכים. בוא נעשה סגר. יש סגר לילי, אוטוטו. כן. את בעדו שיש, זאת אומרת, לא בעדו. אני לא בעדו. כי למה? כי זה סתם, כולם כבר הולכים, גם ככה הולכים לכל מיני מקומות, ונוסעים באוטובוסים וכל... אם יש סגר לילי, לא יכולו לצאת מהעיר, שישארו בבית. היה סגר והלכו. זאת אומרת, כל הסגר זה חרטה לא עושה. בדיוק. כללי, לילי, זה לא עובד. בדיוק. סתם. כן. אז מה נעשה? התחלואה עולה, מה נעשה? שיעשו סגר כללי. מה זה אומר? הרמטי. כן, בדיוק. מה זה? פעם הראשונה. זאת אומרת שגם פעם שנייה לא עבד. פעם שנייה האנשים הלכו. אז מה נעשה? סגר כללי שילכו עוד פעם? זאת אומרת, זה לא עובד. למה את אומרת סגר כללי? גם הכללי לא עובד. כבר לא יודעת מה לחשוב. אז תגידי, את עושה כללי, לילי או ביתי? כללי, כללי. את עושה כללי? כללי. את נגד סגר לילי? כן. סגר ביתי? לא.
גם לא ביתי? ותגיד לי, סגר מטבחי, את בעד? מה זה מטבחי? רק כאילו אסור כאילו לצאת מהמטבח. לא, מה זה שטויות. לא, אני רציני, עכשיו רוצים... לא, כי הבישולים גם מעלים את זה. לא, לא, לא. אז לא ביתי, לא מטבחי, ולא כללי, רק כללי הרמטי. בדיוק. כללי כולם, ללא יוצא מן הכלל, לא יוצאים מהבתים. כן. כן? גם לסגור את הסופרמרקטים? לא, לא. סופרמרקטים לפתוח. חנויות לפתוח. תגיד לי, וסדר רכבי את בעד? שלא ייצאו מהמכוניות? לא. למה? אין ברירה. זו כן שייצאו במכוניות. כן? אז לא, את לא נגד זה. לא. רק הסדר הכללי את בעד. בדיוק. את לא נגד לילי ונגד זה, אתה יודע. אז מה סיכנו? סגר כללי בסדר, שאר הסגרים לא טובים. בדיוק. כל הכבוד לך, אני מודה לך, שכנעת אותי. שלום, מה שלומך? מה איתך? רגע, שנייה. מה קורה? מה שלומך? מצוין. שמך בישראל? אתי. אתי, את בעד סגר לילי, התחלואה עולה. למה לא? כי אם אני רוצה להיפגש עם הילדים שלי, עם הנכדים שלי, עם החברים שלי, עם כולם, אני יכולה לעשות את זה במהלך היום. ואז זה לא אומר, זה לא תופס הסגר לילי. זה סתם, זכרת, זה לא יעזור. הסגר לילי, מה, למה? להיות בשבע בערב, עד שבע בבוקר בתוך הבית? עד חמש. עד חמש בבוקר, במהלך היום, אני לא יכולה להיפגש עם אנשים? יכולה, אבל לא בלילה. מה ההבדל? להדביק או להידבק במהלך היום? אני לא יכולה? כן, בלילה רוצים לעשות מסיבות, אתה יודע, את חנוכה, מדליקים נרות, מפגשים. אפשר לעשות את המפגשים של החנוכה גם במהלך. אבל לא מדליקים נרות בצהריים. אז תעשו סגר שמונה ימים. מלא. מלא. את לא בעד הקטן, בעד הגדול. לא, בעד הגדול. כן? כן. את בעד סדר כללי, לא בעד סדר לילי. לא בעד. כללי כן, לילי לא. כללי, כללי כן, במהלך השמונה. כללי זה הורס את הכלכלה, בלילי זה מאפשר לכלכלה לצמוח. אז צריך, אי אפשר לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה. או הבריאות שלנו וצריך לשמור, או ולשלם קצת בחינה כלכלית, או לפתוח. תגיד, בעד סגר שכונתי? זו בעיה, כי אם אתה עושה סגר שכונתי לגמרי, ואין לך שם הקהילה, אתה צריך לעזור לבוגר, למבוגר, אתה צריך להיות, לדאוג גם למבוגר שלידך ולמוגבל. בסגר זוגי? זה לא עובד, אה? סתם. טוב, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. את ראית שהתחלואה עולה ועכשיו רוצים לעשות סגר לילי. את בעד סגר לילי? אני לא בעד. מדוע תסבירי? כי קודם כל המסעדות, הברים, בתי קפה, הכל סגורים בלילה. הבנת. איזה מסיבות יהיו? אין בלב אחר, אבל לא, כל ההתכנסויות במשפחה, ליקו נרות, דברים, זה אולי מסוכן. גם ביום זה מסוכן. את לא בעד? לא בעד, בכלל לא. כאילו הסגר סתם לא יעשה כלום. מיותר. לא יעשה כלום. שום דבר. אבל את יודעת, אולי זה יעזור לכלכלה, כי אם לא יהיה סגר, יהיה כללי, אז ירוץ את הכלכלה. אם יסגרו, יעשו סגר כללי, בכללי, ביום, ובלילה, התחלואה תרד. כן? זה הפתרון. זה הפתרון. זה לא לפתוח פה ושם איפה ואיפה. סגר כללי. טוב, אני מסכים איתך אולי לא, אולי לגמרי אפילו. כן. כל הכבוד לך. כן. תודה רבה לך. בבקשה. תודה. כבר... שלום לכם, שלום. שלום מה שלומך? איך קוראים לך בישראל? קוראים לי בישראל שאהין חאג' יחיא, אני מטייבה. היידה טייבה! תגיד לי, אתה... הפועל טייבה. הפועל טייבה, תגיד, צדיק, אתה בעד סגר לילי? כן. מדוע, תסביר? מדוע, כי יש לנו פה קודם כל, א', איזה דוכן עסק, ואנחנו סבלנו קשות בסגר הראשון. אני מקווה בשביל עם... אז הלילי לא עושה לך את העבודה? לא, עושה לי את העבודה, אני אסביר לך גם למה. תסביר. הסגר לי ימנע לי סגר עתידי. אמרו שזה חרטה, מה זה עדתי? זה לא יעזור כלום, אבל למה אחד אנשים נוצאים בלבד? חרטה לא חרטה, כרגע אנחנו סבלנו, ואנחנו בקשיים כלכליים בגלל הסגר הזה. עכשיו אם יהיה לילי, אתה אומר, זה יעזור לך מאוד גם הלאה, שלא יהיה כללי? כן, אני מסתכל, אני להבדיל מאנשים אחרים שמסתכלים מתחת לרגליים שלהם, אני מסתכל קדימה. וזה יעזור להם קדימה, ועכשיו גם זה יפצץ לאנשים בבוקר יצאו לבלות, בערב ילכו לישון. אני לא חושב שאנשים קמים בבוקר לבלות. אנשים קמים בבוקר לעבוד. לא, יכולו אבל לקנות, לעשות קניות. כן, אין מה לעשות. אז תקשיב, יש בזה משהו, אבל אני מקווה בשבילנו, בשביל כולם, רק בריאות, ושלא נגיע לעוד סגר. איך טייבה? יש שם תחלואה בטייבה? טייבה היא בסדר גמור. מה זה? עיר צהובה, לא אדומה. לא אדומה, עיר צהובה. בדרך לירוקה, שמעתי. כן, בעזרת השם. אתם לא, כי אתם בסדר. לא צריך סגר שכונתי. לא, לא, לא. לא צריך. ממש לא. כי, תודה רבה צדיק, כל הכבוד. בעד סגר לילי? כן, אני בעד. אם זה יעשה סדר, אז כן. זה ישפיע, זה יעזור עליי. מה זה? בלילה בלב אחד שלו. אני לא חושבת שזה כזה ישפיע, כי גם אם זה בבוקר, גם אם זה בלילה, זה מתפרץ, אבל אי אפשר לדעת. בעליך הם אבסורד דווקא מזה. זה טוב.
אני לא חושבת שזה כזה יעזור. כאילו, זה ימנע... זה בבוקר ללילה. אם יש קורונה, אז יש גם בבוקר, גם בלילה, גם בערב. אמרו שהחיידק בלילה יותר חזק. אני לא חושבת, אני לא חושבת. זה לא כזה משנה. לא משנה. לא, העסק שלי עובד בבוקר, אז... זה לא יעזור העסק, את לא בעדו. אני לא בעד, לא. אם כבר, אז הכל. נכון, אם כבר, אז הכל. אם לא, אז לא, עדיף להמשיך רגיל, לשמור על עצמנו ונמשיך. את מטייבה, נכון? מטייבה. רואים עלייך. כן? רואים. סתם, סתם. דודי, מה אתה עושה פה? אני, המשרד שלי לא רחוק מפה. משרד למה? משרד הוצאה לפועל, חקירות. אוי ואבוי, למה? מה קרה? אנשים לא משלמים את הכסף? לא, אנשים באים אליי שאני אעזור להם. הוציא כספים שלא קיבלו. שלא קיבלו, ואנשים שמסתבכים, אנשים שיש להם בעיות, יש להם בהוצאה לפועל הרבה תיקים, אני מסדר אותם. מה, אתה שולח אנשים ככה אפורים שירביצו להם מכות? לא, חס וחלילה. מה, לא, רגיל, לא. לא, לא עובדים אנחנו בדברים האלה. לא, חס ושלום, תגיד לי רגע, שנייה. באים אליי, אני מגיש להם בקשה לבית משפט. כאילו חוקי כזה. חוקי, בטח חוקי. אני עובד עם עורך דין צמוד. ברור, כמובן, אני רוצה לך, לא, אני רציני עכשיו, לא, זה בכלל לא השאלה שלי. המאור התחלואה שעולה, יש עכשיו סגר לילי, אתה בעדו? אני, אם התחלואה כזו גבוהה, 2,000 זה עוד קצת. אם 4,000, 3,000, אני בעד הסגר. אתה בעד? בעד. כן. אתה אומר שזה יכול לעזור על הלילי הזה? יכול לעזור. התחלואה יכולה לרדת קצת. אבל מה יהיה אחר כך? עוד פעם יפתחו, ועוד פעם התחלואה תעלה. אז כבר יהיו חיסונים, יגיעו חיסונים. אני לא מאמין בחיסונים האלה. זאת אומרת, לא מאמין. מה שלא מאמין? אני עוד לא הוכיחה את עצמה. לא, שמעת, עוד לא התחילו, מה? טוב, שתוכיח את עצמה, ואנשים יתחסנו. אתה תתחסן? אני לא בין הראשונים. למה? פחד. נבדוק את השטח, נראה איך ה... אתה לא שפה ניסיונות, אתה אומר. לא, בדיוק. אז אתה אומר, סגר לילי יכול לעזור, אבל לא מי יודע מה. אולי צריך כללי לגמרי. כללי לגמרי, אנשים ימותו מרעב. אז עדיף לילי שלא ימותו מרעב, אבל זה יעזור קצת. אם יהיה בכלל. אם אתה סוגר את השוק הזה, למשל... היה סגור תקופה ארוכה. לא טוב, לא טוב. לא היה טוב, אנשים לא היה להם מה לאכול פה, הפגנות. אבל אחד תהיה יותר פרנסה, יבוא, הוצאה לפועל יותר. אין כסף לשלם. תבין, כשיש סגר, אנשים יותר לחוצים, באים אליך שתוציא להם. אני אעזור להם ברצון, אבל אין להם כסף לשלם לי, אז אני אעשה להם את העבודה. הבנתי. בפשיטת רגל למשל, האגרה היא 1,600 שקל. תוציא להם הוצאה לפועל. לא, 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 זה לא הולך ככה. אם היה אפשרי, אם הייתי יכול לעזור יותר, הייתי עוזר יותר. אבל מה שקורה, האגרה היא כזו גבוהה, למשל, בן אדם רוצה להגיש בקשה לפשיטת רגל, היום זה חדלות פירעון, אבל האגרה של זה, 600 שקל. אין לו כסף, אז הוא לא, אז טוב, אז הוא לא נשאר. הוא עושה. הוא פושט, הוא לא פושט. הוא לא עושה. אתה צדיק גדול, תודה רבה, כל הכבוד, תודה רבה. מה קורה? מה קורה? מה שמו, שמך בישראל? דניאל. דניאל, אתה יודע שיש סגר לילי אוטוטו? כן. בגלל התחלואה שעולה, אתה בעדו, אתה בעד הסגר? זה בגלל האטלף, שהוא רק בלילה תוקף, אז ככה המחלה באה מהאטלף, אז היא תוקף... אתה די רציני, בחייך, הסגר לילי יעזור? לא, איזה יעזור? מה, הנגיף הולך לישון בלילה, כולם נפגשים, כולם... להפך, הוא ער בלילה, בגלל זה עושים סגר. הכל שטויות, עובדים עלינו בעיניים, הגיע הזמן שנתעורר, אין כלום, אין תחלואה, ממציאים מגפה בבתי חולים ובתקשורת, הגיע הזמן שכולם יתעוררו. מה, אתה רואה אנשים מתים, מה זה סתם? אין, אל תאמין, אל תאמין. אני גם מכיר הרבה אנשים, הרבה סיפורים על משפחות של אנשים שלא באמת מתו מקורונה וחייבו אותם לחתום שמתו מקורונה. יותר מזה אני אלך איתך גם, כן, הציעו להם כסף. הציעו להם גם כסף. רק שגידו קורונה. תחתמו שמת הבן אדם. אין כלום, אין כלום. יש משהו, זה לא מה שעושים מזה. זה שפעת רגילה שעושים אותה מגפה כביכול, אבל זה לא מגפה. באמריקה נפטרים סתם אנשים? שומע, אני אגיד לך כזה דבר. בגלל שהכל, הרוב הדברים סגורים, אנשים נפגשים אחד עם השני יותר ממה שהיה לפני. כביכול מחלימים 99.5 מהמגפה ודוחפים אותנו לחיסון, שאלוהים יודע מה יהיה בו. אתה נגד חיסון, נגד הסגר. נגד הכל, נגד הממסד, נגד הממשלה, נגד כל... לא נגדי אבל. לא, חס וחלילה, אתה אמרת לי להרים ידיים והרמתי. יפה, אתה רואה שאתה בעדי. אני אומר לך, עודד אמר לא להרים ידיים עכשיו. לא להרים ידיים. לא להרים ידיים. יאללה, גדול. כולם צריכים להתעורר. כולם צריכים להתעורר. קמתי ב5:30 לנץ. חשוב. טוב, יקירי, תודה רבה לכם. אנחנו מחזירים את השידור לכמה שניות. עכשיו אנחנו נעשה שקלול של כל התוצאות ששאלנו, ועוד כמה שניות יקבלו תשובה סופית משוקללת. מה תל אביב חושבת? היא בעד סגר לילי או נגד? מיד התוצאות, אל תלכו לשום מקום.
חזרתם אלינו.